תלוי בפוזה שלך. חיפה! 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 נלחמת עם בר. עם בר. עם בר. עם בר. עם ריש. בוא נזרוק. הגנה גליל אחורה. גליל, על הקו שלי. גליל אחורה! בסדר, אנחנו באמצע משחק. רגע, כאילו שופט. מה? בואי, יאללה, ביתה. איך זה הכדור יפה
אבל
היה צו יקר. לא, היה ליינר, אבל קודם. אתה יודע, אתה יודע. גנות, הגנות! חיפה לשחק חזק! חזק חיפה, חזק! עושים את הכדור באמצע ובחצים. מתי עושים את זה? כאילו, מתי זה קורה? זה כדור אף קדימה, או אתם עושים קדימה בקרוב. בואי, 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 בואי! בואי, בואי, בואי! מה קורה? לא מבינים כלום. נראה בהילוך הכל זה, אני... קדימה מיכאל, קדימה! אמא יש פה!
אנחנו נשאר לראות את המשחק כמו שתחכים לי פה באוטו. יאללה חייפה! תגידי את זה בעד. Yeah.